להקליט, אני רוצה לבדוק כאן את פונקציית if, אבל ב-end, זאת אומרת גם וגם וגם וגם. אז אני מתחילה בסימן שווה, ואני רוצה את פונקציית if, אבל הפעם אני לא רוצה if רגיל ששואל שאלה אחת ויש לו נכון או לא נכון, אני רוצה לשאול כמה תנאים. אז אני... התחלתי בהקלדה שלה, הקלדתי שווה ו-if, ואז הוא נתן לי את ה-if'ים שיש. בקליק על טאב הוא פתח לי את הפונקציה ונתן לי את כל מה שאני צריכה כדי לעבוד איתה. אני מקלידה את המילה end ופותחת שוב סוגריים. רגע, זה משהו חלק? זה מה שעשינו עכשיו? מה שעשינו עכשיו. חוזרים על זה. כן, אני רק רוצה לצלם לכם. באנד אני שואלת כמה שאלות. קודם כל אני אשאל על הניסיון בשנים, שזה צריך להיות גדול מ... גדול משלוש. גדול. משלוש, אני מפרידה בפסיק וממשיכה לשאלה הבאה. כשרות צריך להיות שווה? לכן, סוגרת את המרכאות, מפרידה בפסיק, ורישיון עסק צריך להיות שווה? לכן, מפרידה שוב בפסיק, ומספר התושבים צריך להיות גדול? מ-100? 1, 2, 3, בלי פסיקים וכולי. בסדר, מספר כמו שהוא. סוגרת... פחות אפס? 100,000, סליחה. סוגרת את הסוגריים. אלו כל התנאים שלי. יכולתי לעשות תנאים עד 255 תנאים. לא הגיוני, אבל נגיד, שאלתי, אם גם הניסיון וגם הכשרות וגם הרישיון וגם מספר התושבים, 1, 2, 3, 4 התנאים שלי נענים, הוא זכאי ל... זכאי לתעודה. אוקיי? בתוך מרכאות מפרידה בפסיק, אחרת? לא זכאי. סוגרת מרכאות וסוגרת? את הסוגריים. אני סוגרת את הסוגריים של ה-if, לא של התנאים. את התנאים כבר סגרתי. בסדר? הפרדתי בפסיק בין כל התנאים, סגור סוגריים, פסיק, ו-value if true, value if false. Enter קיבלתי. אני עושה את זה עכשיו עם החלון שלי. אני בוחרת את פונקציית if, ואישור, והמילה הראשונה שאני כותבת זה end בעברית, באנגלית. end ופותחת סוגריים. עכשיו אני מתחילה לשאול שוב את כל התנאים שלי, וזה יהיה בשורה אחת. כשאני אעבור לשורה השנייה, אקסל יוסיף לי את הפסיק. אני לא אצטרך. אז אני שואלת, האם בניסיון בשנים מה איתו? גדול משלוש. פסיק. מפרידה. והשאלה הבאה, אם... רגע, שאלתי על E5. E5 בסדר. וזה שווה לכן. וזה שווה ל... כן. ו... זה גדול, גדול מ-100. 1, 2, 3. סוגרת סוגריים. יורדת בטאב לשורה הבאה, זכאי, לא זכאי. שני כפתורים שאני רוצה לדבר עליהם, כאן אני כבר רואה את הוצאת הנוסחה. מקליקה אישור וגוררת הלאה לשורה הבאה. שני כפתורים שאני רוצה לדבר עליהם, כשאני מקלידה את הפונקציה, או שאני אפילו בתוך שורת הפונקציה ואני רוצה להגיע לסוף או להתחלה, יש לי כפתור שנקרא הום וכפתור שנקרא end. כפתור הום ייקח אותי לתחילת השורה, ו-end ייקח אותי לסוף השורה. בסדר, אם אני צריכה לסגור סוגריים, אז ב-end. קליק לאישור, וזו פונקציית if, אבל הפעם עם end. or, בדיוק אותו דבר, מספיק שתנאי אחד מתקיים. או זה, או זה. בתחילת הפונקציה, בפתיחת הסוגריים, אני פשוט אקליד את המילה or. או זה, או זה. מספיק שאחד התנאים מתקיים. ב-end אני צריכה גם וגם וגם וגם. זהו.